שלום וברוכים הבאים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו בו, במיוחד בשבילכם, מתן פלג. אדם, תודה רבה. מה קורה, מתן? אני מוטרד וקשה לי, היו שני פיגועים ו... חכה, תכף נדבר על זה, שנייה. אבל קשה לי. קודם שואל מה שלומך, מה העניינים, מה קורה, סליחה. קשה לי, אני באמת מוטרד ממה שקרה. אז תכף נדבר על זה. רבותיי, ארץ צדוק, רבותיי, מחיאות כפיים. מה קורה? אני מוטרד, אם כבר הוא מוטרד, אני מוטרד מהעניין הכלכלי. מתחילים בעבירת השעה. אני אוהב את האנרגיה הזאת, תישארו זה. החבדניק החתיך צבי טסלר, רבותיי. מגיע לו, מגיע לו. מה לך, אתה מוריד את המנד שלי במגזר, כמו שקורא לי חתיך. אני מגיע הביתה. זה נורא, כן. כל לבלי העולם הזה. יוואי, יוואי. מזעזע. מה שלומך, טסלר? ברוך השם, מתכוננים לחג השבועות. נכנסנו ערב לשלושת ימי הגבלה. כבר מריחים את שבועות. מתן תורה. מתן זה תורה. זה הסיפור של החג, זה כאילו זה, הקונספט. זה הסיפור של החג והקושי, כי תמיד אנחנו חוגגים בשבועות אצל חמי וחמותי, את היום הולדת של חמי. השנה אנחנו עדיין בקורונה. וואלה? כן. אוקיי. מגנים עליהם. טוב, בריאות לפני הכל. לפני ובפינת השמאלני המוכה והמוכה נמצאת איתנו אחת והיחידה, דינה דיין המכונה, דינו! מה קורה? גם אני מוטרדת, המשק מתכווץ. נדבר גם על זה, נדבר גם על זה. עניי ישראל הופכים להיות יותר עניים, ואני מוטרדת מאוד. ימים לא פשוטים. אוקיי, בסדר. במצפה הכל בסדר? שבח, יפה מאוד. אוקיי, יישר כוח. רבותיי, ברשותכם וברשותכם, נתחיל. אוקיי, ניסיון תמונות מניסיון פיגוע בארמון הנציב היום בירושלים. מחבל רץ שם עם סכין לעבר שוטרי מג"ב, ירו בו פצוע קשה. היה עוד אירוע היום ליד שילה, ליד עמיחי, ליד היישוב החדש עמיחי. גם כן היה שם איזה עימות, ניסיון פיגוע, גם כן ירו לכיוון של פלסטינים. לא יודע, בקיצור, רבותיי, השטח מתחמם כרגלו, משהו, לא, אין תאום עם הפלסטינים, אין זה, אבו מאזן נושא שרירים, מה... אם אתה זוכר, כל שנה עד היום, למעט השנה הזו, כל חודש הרמדאן ועיד אל פיטר היה אירוע אחרי אירוע אחרי אירוע, היו שנים יותר חמות ושנים עוד יותר חמות. אתה אומר זה איזה השנה הזו, מצוות חג הקורבן. לא היה זה לא חג הקורבן, אבל אנחנו הקורבן. כמעט לא היו אירועים בחודש האחרון. הייתה דממה מוחלטת. שני אירועים ספורדים שברוך השם החיילים מגיבים מהר, יורים, פוצעים. כל הכבוד. אגב, לא צריך לדבר יותר מדי על המילה תיאום עם הפלסטינים, תיאום עם הפלסטינים. שמעתם פעם על טרוריסט אחד מחבל שנעצר על ידי הרשות הפלסטינית? מעולם לא. לא, לא, לא. חמאסניקים, ברור שכן. חמאסניקים? חמאסניקים, ברור שכן. אבו מאזן יש לו בכלא... זה עיוות של המציאות. אגב... האמירות האלה לא נכונות. הרשות הודיעה. לא נכונות. לא נלחמים כמו שצריך. לא, לא, לא. תקשיב, הם מוטרדים מהחמאס לא פחות מאיתנו, לדעתי יותר, והם עוצרים אותם. הם יודעים מה החמאסניקים... החמאסניקים שונאים אותם יותר ממה שהם שונאים אותם. כמו שהוא חשוב בפלסטינאים, והוא עובד יפה מאוד בשנים האחרונות. הוא חשוב בעיקר לאבו מאזן, אחרת החמאס. אל תחזיק נתונים שקריים, זה פתרון הביטחוני. היחיד שהתאום הביטחוני הכי חשוב לו, לא היחיד, אבל הכי חשוב לו זה אבו מאזן, כי אם לא יתאום ביטחוני, החמאס יוריד את הראש. אבל אתה יודע מה אותי מטריד? אותי מטריד שהפיגועים הם נגד מג"ב, נגד חיילים תמיד. שמת לב שכמעט הם פיגועים נגד אזרחים, הכל נגד חיילים? זה מזכיר לי שפעם... זה מטריד אותך? זה מטריד אותי. ברוך השם שלא תוקפים אזרחים. זה מטריד אותי. למה זה מטריד אותי? זה מטריד אותי כי לפני שנים רבות, כשהיינו נוסעים בשטחים, היינו מחפשים איזה רכב צבאי לנסוע אחריו, כי זה היה מרתיע. היום אנחנו מתרחקים מרכבים צבאיים. קודם כל, התפקיד של החיילים... חיילי ישראל אמורים להגן על אזרחי ישראל. וזה שאנחנו במציאות... אתה גורם לי להסכים עם דינה. או, תודה, אבל אני פשוט לא מבינה מה עובר לך. אני מדבר על זה. טוב, אני אגיד לך מה מטריד אותי. מטריד אותי שבג"ץ היום לא מאשר את הריסת המחבל. נכון. ראש החוליה שרצחו את דביר סורק, השם ייקום דמו, הנה הנער הלם חמודות הזה. ראש החוליה, עד שהוא הודה ועד שזה לקח זמן, והשופטים, ענת ברון ופוגלמן, אמרו שזה מאוחר מדי. כן, בגלל מאוחר מדי. בגלל שכאילו המשפחה לא יצאו בגלוי ותמכו ברצח. באיזה הרוגה הוא חי, אני בכלל לא מבין את הבעיה הזאת, זה מטורף. אגב, המוקד להגנת הפרט קיבל בשנים האחרונות יותר מ-30 מיליון שקל רק עם ממשלות זרות כדי להגן על מחבלים. ובג"ץ פותח
את שערב. מישהו פה מבין? את מבינה? את רוצה ללמד סנגוריה על בג"ץ? אני לא מלמדת סנגוריה, אני שואלת אתכם רגע שאלה אמיתית. האם ההריסות בתים האלה, במהותם, יורם, תן לנו עוד דקה בבקשה בקונטרול. עושות איזשהו אפקט או אימפקט שמונע ממישהו לזה? כן, ברור. אני לא ראיתי את זה. אגב, קודם כל גם בתרבות הערבית. יש גם שום דבר, מה זה בתרבות הערבית? קודם ניסית לתקן אותי בקיר בעובדות, אז בואי נתקן אותך. לא סתם הערבים כל הזמן אומרים, איחד בטק, איחד בטק. להחריב בית זה דבר מאוד משמעותי. אני לא ראיתי. זה פיגוע אחד שהדבר הזה לא הצליח למנוע. זאת שערורייה ששופטי בג"ץ הם אלה שמנהלים את מדיניות המלחמה בטרור. מה זה הדבר הזה? מה זה מאוחר מדי? קודם כל, זה זכותם. שנייה, לא יכולים לפרק את הכול. זה לא זכותם. הרי לבג"ץ, בטח שכן, זה מגיע לפתחם. זו הרשות המחוקקת. זה לא צריך להגיע לפתחם. אני לא רוצה ליצור. שנייה, תן לה לדבר. תן לה לדבר. יש פה שני דברים. ראשית, הדבר הזה של הריסת בתים לא הוכח מעולם. ודאי שכן. לא הוכח מעולם. היו מקרים. רגע, לא הוכח מעולם. על סמך מה את אומרת את זה? אומרת את זה על סמך מחקרים, ואני אעביר לכם אותם. איזה מחקרים? של מי? אני אעביר לכם אותם. של מי? של הקרן ישראל החדשה? מה זה קרן? את טועה. אבל את טועה. אתה לא יכול לבוא. את אומרת נתון. לא טועה. אני בוודאות לא טועה. והדבר השני, בג"ץ הוא הגוף האחראי והגוף הרשאי. אז אני מתנגד להחלטת בג"ץ. אתם חיים במדינת חוק. אז אני מתנגד להחלטת בג"ץ. ואני חושב שהיא שערורייתית. אתה יכול לחשוב ככה, אבל בג"ץ רשאי לעשות את זה. הנה, בג"ץ בעצמו בהחלטה אומר שהוא מכיר בזה שהפעולה הזאת מונעת טרור, רק שהוא אומר שעבר זמן, אבל אני רוצה רגע להגיד משהו אחד שאומר אבא של דביר סורק, יואב סורק, הוא אומר בדקות האחרונות, הכותרות מדברות על זה שהבית הרוצח לא נהרס, זה לא נכון. הביתם של הרוצחים נהרס בזמן, הדיון הוא על ביתו של אחד מחברי החוליה. הוא אומר, הניסוח הדרמטי יוצר בצג שווא ופוגע. לפחות אדם ירה. הוא איש אציל, דביר סורק הוא איש אציל. אני לא אציל כמוהו, ואותי זה מעצבן. אגב, דביר סורק... יש כאן הזדמנות היסטורית שלא הייתה מאז 1948 להחיל ריבונות באופן מושכל כצעד מדיני וצעד ריבוני של מדינת ישראל ביהודה ושומרון. זאת הזדמנות גדולה ואנחנו לא ניתן לה לחלוף. אוקיי, קודם כל רק נתקן, זה יואב סורק, אבא לא דביר סורק כמובן. טוב, רבותיי, תראו, ראש הממשלה אומר יש פה הזדמנות היסטורית. אני רק מזכיר לכם שמועצת יש"ע מתנגדת להחלת הריבונות על היישובים ועל בקעת הירדן. בצדק, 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 בצדק. אם החלת הריבונות הזאת כוללת שרטוט גבולות של מדינה ערבית בין הירדן לים, הם צודקים שהם מתנגדים. ינון, אנחנו יכולים לשבת רגל על רגל. אני אסביר לך משהו, תקשיב. ריבונות אפשר לשנות. עובדה, יש לנו ריבונות על רמת הגולן, דיברו על להחזיר אותה. יש לנו ריבונות על ירושלים, מדברים על להחזיר חלק מהעיר. ריבונות אפשר לשנות. מה שאי אפשר לשנות זה מיליון יהודים ביהודה ושומרון. עכשיו, אם הריבונות הזאת תכלול, שים לב, מצד אחד, הקפאת התיישבות ביהודה ושומרון, ומצד שני, שרטוט גבולות, יצא שכרנו בהפסדנו. השאלה אם אנחנו לא למדנו לקח מ-47, מה שנותנים לך כך. מה זה ב-47? זה מ-36. עוד בתוכנית פיל, שלקחו לנו את כל, מה שקרה, ג'ויש פלסטיין, לקחו לנו את הכל. אמרנו, בוא, ניקח את זה. כל עבר הירדן שלנו. ואחר כך נראה. מדהים השיקה. הרצינית הייתה גישה של, בוא ניקח, אחר כך נראה. עכשיו, בוא נשים את הדברים על השולחן. הרעיון פה של החלת ריבונות, זה קודם כל על איפה שההתיישבויות היהודיות, כולל חברון, כולל שילה, ואחר כך נראה. זה לא הקפאה, זה להכין ריבונות עכשיו, הרגע, איפה שיש יהודים. באיזה תנאים? אין תנאים. ארבע שנים של מסע ומתן. עכשיו, האם בסוף המסע ומתן הם יהפכו לבלגים? לא. הם יותר בתנאים איתנו. קודם כל, תחיל ריבונות. אל תהיה תתנהג כמו הפלסטינים שמחפיצים כל הזדמנות. אני אגיד לך משהו. אני רואה כבר את ההפגנות המשותפות של אם תרצו עם שלום עכשיו, ואני אפילו נהנית לשמוע אותך. רק אני חושבת ששניכם מייצגים את הקיצוניות. הוא אומר להחיל את הריבונות. לא, עם ארז, עם הימין. אוקיי, הפגנות ימין, מועצת יש"ע. עם שלום עכשיו יוצאים להפגין ביחד,
נגד החלת הריבונות, ואני חושבת שהפספוס פה הוא פספוס. אז זה לא איתי. רגע, שלא תבינו לא נכון. כי יש פה הזדמנות היסטורית להתחיל תהליך של נורמליזציה באזור הזה. מה עשו את הראש והצלצולים? נורמליזציה. בחסות אמריקאית, חברים. לא, אנחנו לא על זה מדברים. אנחנו קצת פחות אופטימיים. ריבונות זה דבר חשוב, ואסור לפספס הזדמנות. אני מסכים לגמרי עם מתן בעניין הזה. אם זה כולל מובלעות, אם זה כולל אירוע כמו שהיה לנו בקבר יוסף בשכם, שעד היום אי אפשר להיכנס, ונהרג שם עד חצי יוסף, ואנחנו משאירים יהודים בתוך מובלעות, זה אסון. נכון? זה אסון, זה סכנת נפשות ליהודים, אנחנו לא יכולים להפעיל. טוב, אני רק מזכיר לכם לסיכום הדיון, ראש הממשלה אמר היום, ואתם שמעתם אותו, יש פה הזדמנות מאז 48 להכיל ריבונות, והוא הולך על זה בכל הכוח. מילה הכולה. יש סיכוי, אדוני ראש הממשלה, שתסכים לעסקת טיעון? לא. שום פנים ואופן? לא. לא. אנחנו לא פה לעשות עסקים, אנחנו פה להוציא את האמת לאור. מה שיעמוד בהחלט במוקד המשפט הזה, זה מה שעשו בפרקליטות, מה שעשו במשטרה, מה שעשו בחקירות העברייניות האלה, מה שעשו בהמצאת החוקים, האשמות האבסורדיות האלה. בטח. כל זה יעמוד, זה יעמוד למשפט, משפט הציבור, אני מדבר קודם כל משפט הציבור. טוב, אין הסדר טיעון, ראש הממשלה הולך עד הסוף, לא מעניין אותו, הוא גורר את כל העסק עד הסוף, עד להוכיח את חפותו. בבקשה, עדינה. או הדינה. שכן, או שלא. אנחנו כבר שמענו את ראש הממשלה מתבטא בצורה נחרצת על דברים רבים וטובים במהלך השנים האחרונות, שהתגלו אחר כך כבלון הפוח. אז אני לא קונה את הדיבור הזה שלו עכשיו. אני חושבת שכשיגיע הרגע, והוא לא יגיע מהר, הוא יגיע בסוף הקדנציה הזו שלו, בסוף החלק החלופי שלו, והוא יצטרך להחליט מה לעשות, והוא יקבל עסקה שיכול להיות שתוביל אותו גם לבית הנשיא. אני לא רואה אותו מסרב לדבר כזה כל כך מהר, וזו רוח הדברים. אני לא בטוח שאת צודקת, ואני אגיד לך את האמת, מי שהרכיב את נתניהו על הנמר הזה, זה הציבור. צריך לזכור ששני מיליון אנשים במדינת ישראל אמרו שהוא נקי ללא רבב, ושהוא חף מפשע ומאמינים בו. אני... שזה מיליון ורבע, מיליון ורבע מצביע ליכוד, ומפלגות שקשרו את גורלם בנתניהו. מתקשה לראות את נתניהו נכנס בשערי מעשיהו. אני לא, לא חושב שהוא יגיע לשם. אתה לא חושב שהוא יגיע לשם? אחרים הגיעו לשם. לא סתם, אני חושב שהוא לא סתם מאמין בצדקתו, כי ברגע שאנחנו רואים את הטיים, בואו, בסוף 25 שנה, 19 בדיקות משטרתיות היו לבן אדם הזה, רבע מאה של רדיפה. עשו פה פישינג, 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 333 עדים. בסוף זה נראה כל כך מחורר, שאפילו האדם הפשוט ולא משפטן מרים גבה. אתם אומרים שמערכת המשפט... ארז, בבקשה. ועדיין זה צעד מאוד אמיץ. ראש הממשלה לוקח פה סיכון מאוד גדול, אני אומר את זה, אני שם את זה על השולחן. כל המערכת המשפטית נגדו, התקשורת נגדו, כולם נגדו, ואנחנו מכירים את המערכת המשפטית, ואנחנו יודעים שיש אכיפה סלקטיבית, ואנחנו יודעים, בררנית, ואנחנו יודעים את כל הדברים האלה. ולכן, הוא לוקח פה סיכון, אם הוא ילך עם זה עד הסוף, זה סיכון גדול. בעיניי זה באיזשהו מקום מראה שהוא באמת מאמין שהוא... יש לי, תגיד, אתה רואה את נתניהו הולך לכלא? אני לא חושב שזה יקרה, אני לא רואה את זה קורה. אני אגיד לך, אבל מה מעניין, צפיתי בריאיון, ואתמול כשזה קרה, אז גם הייתי מחובר לפני כן, ושמעתי את נתניהו לקראת הריאיון. לפעמים אתה מצפה, תקשיב, היה אתמול אחד הימים אולי הכי קשים בימים של נתניהו, עם לשבת בבית המשפט, עם הכל. תשמע, החדות, האנרגיה המטורפית, הנכונות לקרב שלו היא פשוט מדהימה, אני לא יודע ממה הוא עשוי. אל תשכח שבבוקר הוא נהיה לישיבת ממשלה. לא, נהיה לישיבת ממשלה, ואחר כך נפגש, ואחר כך נפגש עם ראש המוסד. תקשיב, זה פשוט, זה לא אנושי. לא, זה חומרים אחרים. גם הרוב זה חומרים אחרים. אף אחד לא חשב שהוא יגיע למצב הזה כשהוא ראש ממשלה עם כזה מנדט מאחוריו. והיום, אגב, היום... כן, אני חושב שהיה פה שילוב. היה שילוב, תחושת הניצחון, אני חושב שהייתה אתמול בימין, היא הייתה כמובן של ראש הממשלה, המופע שהוא נתן, לדעתי, אחרי מופע כזה בבית המשפט, אם יזמינו אותו לדיון הבא ב-2024. אגב, הוא אמר להם, אני לא רוצה לבוא, הם הכריחו אותו לבוא, אז זה מה שהוא עשה. אתה מבין, דפק להם מופע. אבל זה שולב גם עם האנרגיות באמת שהוא קיבל מבחוץ. אני הייתי בחוץ, ראיתי את ההפגנה בחוץ, וכל האווירת הריקודים והשירים והאפנינג הזה, זה משהו שעטף את כל האירוע מבחוץ. הוא לא היה לבד שם. לא מדבר רק על השרים והחברי כנסת. זה מדהים, כי יש בזה... אני ראיתי אתכם רוקדים, אני אוהבת אתכם, ושמחה שרקדתם. בצער לך על כך, כן. כן, אבל תקשיבו, זה לא היה איזה יום... בסופו של דבר מדובר על יום
מאוד לא שמח. דינה, אנחנו מזרחים, אנחנו רוקדים בכל אירוע. אני יודעת, אני יודעת, אתם רוקדים. זה אנחנו. אבל על הריקוד דווקא, על הריקוד דווקא יש לי מה להגיד. תלמד לך מי. זה החזיר אותי אחורה, לא, לא, רוקדת. שרבי נחמן אומר. לא, זה החזיר אותי, החזיר אותי לשאגת אריה, של אריה דרעי. בדיוק. נו, אז זה חבל מאוד. אז זה לא אופטימי במיוחד. עם פי 100 אנשים מאשר היו אתמול במשחק. פי 100 אנשים, הייתי שם. לא קשור. הרגשתי את האנרגיות עם אנשים ברעל ולא ניתן ולא זה. אז אני מקווה שהסוף הפעם יהיה אחר. אריה דרעי, אני מזכיר לכם, אני מזכיר לכם שאריה דרעי בדיעבד אמר שהוא חושב שהטקטיקה הייתה צריכה להיות שונה. אבל בואו גם דרעי נכנס, אבל גם דרעי נכנס, גם קצב נכנס, גם אולמרט נכנס, ואני משוכנע שהרבה אנשים לא ראו אותם נכנסים. אני חושבת שביבי עושה פה טעות טקטית. בדיוק זה היה המשך דבריי. כי אני חושבת שבסוף מה שאנחנו יכולים ללמוד ממי שנכנס לאחרונה לבתי סוהר בישראל, גם מקצב, גם מדרעי, הטעות היא טעות טקטית. אני חושבת שאם הוא היה מוריד קצת את ההילוך, אני לא חושבת שהיה פה יום כזה של חגיגה ושמחה. זה היה צריך להיות יום קצת פחות. זה תהליך של שנים. לא מסכים בכלל. הוא היה מוריד את הראש, היו נותנים לו נבוט על הראש. אני לא חושבת ככה, אני חושבת שזה מוכיח. שנים, שנים לא חושבת פה. אני במחילה לא חושב שהייתה לו את אותה תמיכה, אילו האשמות היו אחרות. עכשיו, אני יכול להסכים איתך רק על דבר אחד? זה יום לא טוב לחברה הישראלית. צריך לזכור שאנחנו נכנסים לעידן של משפטי נתניהו. גנץ ואשכנזי, לעומתו, בחרו אתמול בזכות השתיקה. אחרי כל ההבטחות להגן על מערכת המשפט, גנץ אתמול הוציא הוראה לאנשיו לא לתקוף את נתניהו, לדבר עליו ברכות, לדבר עליו בקול חלש ככל האפשר. לפני שבוע, שבוע, כשהם נכנסו לממשלה, הם אמרו, לא נקבל התקפה על שלטון החוק. יש התקפה על שלטון החוק. עכשיו היא קורית מולנו. התקפה איומה, אלימה, חזיתית. מה אתם מתכוננים לעשות בעניין? תגידו, יכול להיות שזה הפיד שלי, אבל אני מרגיש שכאילו הוא מחוץ למשחק, הוא מחוץ לפריים, הוא... זאת אומרת, הוא יושב ראש האופוזיציה, וראיתי שהשמאל תלה בו הרבה תקוות אחרי שגנץ בגד בהם לכאורה והלך לזרועות נתניהו, ויש תקווה. אני אפנה אלייך, את יודעת מה, אני אפנה אלייך ראשונה. אני, הוא לא רואה אותו כאילו, הוא מרגיש לי כאילו הוא כותב טור בידיעות אחרונות עדיין. כי הוא אינפנטיל, הוא ילדותי, והוא מביא לפוליטיקה הישראלית רדידות ואינפנטיליות, שפשוט חבל מאוד שזו החזות של השמאל היום. הוא שחקן, הוא רטוריקן, אבל הוא לא אידיאולוג, והוא לא פוליטיקאי, והוא מדבר בעיקר שטויות. כי אם אתם מסתכלים על הרוב הגדול של מצביעי כחול לבן, מסכימים עם המהלך האחראי שגנץ עשה, רואים את זה בסקרים, בגלל זה הם גם לא תורכים להגיב לו, בגלל זה אתה מרגיש את זה מהפיד. אנשים מבינים שבשעה הזאת, מה שעשו בכחול לבן ובשמאל הישראלי, זה המעשה הנכון. והבוגר. אני יושב פה עם פה פעור שאת מדברת, כאילו, הוא לא מביא כלום, הוא לא מביא זה. מה גנץ הביא? גנץ הביא איזושהי אידיאולוגיה, הוא הביא תוכן. אחרי הרעיון. תגיד, אחרי שהיא מסגרת על גנץ ונכנסת בעין לפיד, זה מה שיש לך להגיד? אתה לא מתבייש? אני אומר שגנץ ואשכנזי הם בדיוק... כמו לפיד אבל הם קיבלו אחריות, והלכו לממשלת אחדות. הם קיבלו אחריות בסדר, אבל במובנים האלה של אידיאולוגיה או תוכן או מה שהם הביאו לבחירות, והכל זה אותו דבר. אני כמו שידעתי, אגב, לתקוף לא פעם ולא פעמיים את הממשלה על מה שהם עושים המחבלים. אני תוקף שצריך, ולא קשור לאף אחד. עכשיו, בנוגע פה לבני גנץ, הוא עשה מעשה מאוד יפה. אני גם רציתי להגיד את זה מקודם. צריך לזכור שמשפטי נתניהו נכנסים כשמשבר האמון במערכת המשפט הוא אפס, הוא בשפל, זה כל כך לא טוב לחברה, זה כל כך מסוכן. הוא עושה צעד ממלכתי, צעד מאחה, ויום אחד אולי הוא יהיה נשיא המדינה. זה פשוט מעורר השראה. וכל הכבוד הזה. זה מדהים שאתם צוחקים על זה. שנייה, אסתר, לא צוחק. למה לא לפרגן על זה? עומד לך טעויות כל הסיפור הזה. למה? שפתאום לפיד... הוא תוקף את גנץ על זה שהוא שותק במערכת המשפט, ומתן פלג משבח את גנץ ואומר שהוא צריך להיות הנשיא שלנו, כי הוא שומר במערכת המשפט. תשמע, זה פשוט נהדר. אגב, לפיד עצמו... זה מראה לך שזה עניין. אגב, ליברמן מגיש הצעת חוק, אחת החברות כנסת של ליברמן מגישה הצעת חוק, שמי שהוגש נגדו כתב אישום לא יכול להיות נשיא. אז ליברמן... טוב שיש את ליברמן. אבל תשמע, זה אותו לפיד שאמר שיש מאות.
השתלטות עוינת, מאות מקרים של השתלטות עוינת של בגץ, אז אגב, הוא לא רלוונטי, כי הוא ימשיך לתקוף את גנץ, בסוף הרי יזיזו אותו וישימו מישהו אחר במקומו, כי אף אחד לא חושב שהוא מסוגל להוביל את מחנה השמאל, ולכן בסופו של דבר... מלפיד. כן. הוא לא יישאר שם בסוף, זה... לא יודע, אני שמעתי קולות בשמאל שראו בו איזה סוג של... הוא סוף סוף עמד על העקרונות, הוא לא נשבר. זה היה בדיוק יומיים, כשכל החולצות השחורות עשו... זה לא... אני מאחל לו שהוא ייקח את אשתו ואת בנו, ואת כל המשפחה המטורללת הזאת תשאר באיזשהו מקום ותעבור טיפול מתאים כדי להפוך אותם לבני אדם. מה אני אגיד לכם? אני לא יודע, זה באמת הופך להיות איזה סוג של... לא רוצה להעליב, לא בא לי להעליב את אהוד אולמרט. זה דברים מדברים בעד עצמם. אגב, אהוד אולמרט עצמו, הוא בזמנו אמר שרדפו אותו, שאם המערכת רודפת אחריך, אם כל המערכת נגדך, הוא דיבר, אני זוכר את הרעיון הזה, כל המערכת רודפת אחריך, אם היועץ המשפטי והפרקליטות והעוזרים וכל אלה, אז אין לך סיכוי. ומכניסים אנשים חפים לכלא. אבל עכשיו סילת נתניהו מעבירה אותו לדעתו. מישהו זוכר. למה נותנים לו במה? בדיוק. למה נותנים לו במה? למה לא? למה לא? כן. כי אתה לא יכול להביא אסיר משוחרר שידבר על שואר במערכת המשפט, שידבר על האשמות נגד נתניהו. זה נראה הזוי. תביא אותו לדבר על דברים אחרים, תביא אותו לדבר על, לא יודע, על ריבונות, תביא אותו לדבר על דברים שכראש ממשלה יש לו איזשהו סיי בעניין. מה הגיוני מה שאתה אומר? אבל לא להביא אותו לדבר על ריבונות. אני אגיד, תראה, אתם זוכרים שממש זה מדובר על בן אדם שגנב בפועל במעטפות, 150 אלף דולר, זה מה שאנחנו יודעים. לא, 50. 150 אלף דולר. 50 אלף. אוקיי. 50 אלף שקל לדעתי, או 60. לא, ה-60 אלף... חצי מיליון לאחיו ירד. ה-60 אלף שקל זה הסיפור עם העתים, וזה מה ששמעתי השבוע, אולי בגלל זה אתה מבלבל. את מבלבלת שם את ה... אני לא מבלבלת, אבל רגע. בואו, מדובר על גנב, אוקיי? עכשיו, הגנב הזה בא ומטיף מוסר לבנימין נתניהו, באמת, זה כאילו... צודק ארץ, זה קצת מגוחה עכשיו, בן אדם הזה... אולי זה סוג של פתיחה. מדבר על זה, גם אני עשיתי את זה לצערי. אבל שמה? במה? לא, ראיינתי אותו, והוא קורא לביבי עבריין נמלט. אבל זה לא הפריע לך לשמוע את זה? לא, ראיינתי אותו, ראיינתי אותו בנושאים אחרים. אתה יודע, לפעמים גולשים פה ושם, אתה יודע איך זה, הוא גרר אותי, אני גררתי אותו. אבל כאילו, בסוף אני לא רציתי לראיין אותו בנושאים האלה, בנושאים אחרים. הוא היה ראש ממשלה לשעבר, ריבונות, כלכלה, כל מיני דברים כאלה. לגיטימי, אני אומר, בן אדם שילם את חובו לחברה. בנושאים אחרים, אני חושב שאפשר לדבר איתו. אבל לא בנושא הספציפי. אגב, יחס עוין למי שעבר עבירה וריצה את החוב, זה גרוע. חלק מהשיקום של אנשים זה גם לאפשר להם לחזור לחברה. אבל לראיין אותו, אני לשמחתי אף פעם לא פניתי אליו, לא ביקשתי ממנו לבוא להתראיין, לא פה ולא ברדיו. לא פה וגם לא ברדיו שאני עובד, אני חושב שהוא לא רלוונטי. אבל לבוא בטענות לתקשורת, למה קוראים לו? לא, הוא מרואיין. מה שנקרא הישגי, הוא מספק את הסחורה. ברור שהם יביאו אותו. אני מרחם עליו. בגלל מה שהוא מדבר כרגע, לא זוכרים הישגים מדהימים שהיו לו. כמו הקור בסוריה שהוא נתן את ההחלטה לחסל. הוא איש מוכשר. הוא היה ראש ממשלה טוב. היו לו כמה דברים סבירים. סבירים. אבל עכשיו קשה לו להגיד לו. הוא מגריך את עצמו. וכמעט השאיר אותנו בלי הכותל המערבי. נכון. נכון. אוקיי. נקסט קונטרול. ועדה בראשות ראש הממשלה בנימין נתניהו והשר אמיר אוחנה מעכבת פרסום ספר של המפכ"ל לשעבר רוני אלשיך. הספר של אלשיך עוסק בתקופת כהונתו כמפכ"ל המשטרה. כתיבת הספר הסתיימה לפני חודשים רבים, ואלשיך העביר את הספר לאישור הצנזורה ולאישור ועדת השרים לענייני פרסומים. הצנזורה אישרה את הספר תוך זמן קצר, אבל ועדת השרים מעכבת את האישור. מעניין לה. אוקיי, טוב, תראו, הייתה סערה, ג'וש בריינר שלנו גם הוא הוציא אתמול את הפרסום הזה שאלשיך עושה את זה בידיעות אחרונות, ובעצם הוא מסתיר את זה, הוא הולך כאילו שזה בהוצאה אחרת, סטימצקי, כל מיני כאלה, ואז כולם צעקו איך אלשיך עושה עם ידיעות אחרונות. רבותיי, כולם עושים ידיעות אחרונות. כולם עושים ידיעות אחרונות. אני האחרון שסנגר על ידיעות אחרונות, כן? אני לא אשלם שקל לידיעות אחרונות, כן? אבל, מה אתם באים בטענות עכשיו לאלשיך? לכאורה, אני שואל אתכם. בואי, מי? יריב לוין היה שם בכפולה עם כותבת שער בסוף השבוע. נכון. שטייניץ הוציא שם ספר. כולם מוצאים שם ספרים. בואי, אני אסביר לך משהו. קודם כל, אם כבר הסכמת איתי, אז בואי אני אסכים איתך. ידיעות אחרונות זה הוצאה שהיא 50% בבעלות המנכ״ל בכלל. זה לא נוני מוזס מחליט. יש את המנכ״ל דובי אייכנוולד שמחליט על הספרים. כל ספר שתבוא להוצאה גדולה, אם מישהו כמו אלשיך
שיש לו מוניטין והספר מעניין והוא יהיה רב מחר, כל הוצאה גדולה תרצה להוציא אותו. לא עשו לו שום טובה מיוחדת בזה שידיעות הוציא אותו. הוא היה הולך לכתר, הוא היה הולך לכל הוצאה אחרת, כל הוצאה הייתה שמחה להוציא את הספר. בואו נדבר על חוסר מודעות עצמית. אולמרט אלשיך. אלשיך היה אכזבה, אני חושב, לכל הציבור מימין ומשמאל, על תפקוד כל כך לקוי, על הדלפות... בימין, בימין בעיקר. גם בשמאל. אבל גם בשמאל אנשים לא הבינו אותו מההתחלה ועד הסוף. אנשים משמאל ומימין מריחים, אנשים נסחטים שהולכים עקום. לכן מנדלבליט, אגב, גם משמאל וגם מימין, הפגינו נגדו מההתחלה. מישהו מריח משהו, אוקיי? תחכה עוד כמה שנים, טיפה צניעות. תשמע, הוא יצא לא טוב. אני חושב שהספר הזה רק יגרום לו לעוד יותר גרוע. מדובר על אחד המפכ"לים היותר אגרסיביים שהסתובבו פה עם יד מאוד קלה על ההדק, רוח המפקד למשטרה בתקופה הזאת נגד נוער אתיופי, נגד החלשים בחברה, הייתה רעה מאוד, ולחלוטין בשמאל הייתה ביקורת מאוד קשה על מפכ"ל, בעיניי רע מאוד מאוד מאוד. אני חושבת שאני מסכימה איתך, מתן, אני חושבת שהוא צריך רגע... לא נרוץ עכשיו, כמו גם עם כל הכבוד הרמטכ"ל הלא כל כך מוצלח שרוצה למצוא את דרכו שוב פנימה. כן, רמטכ"ל לא טוב. למה לא מוצלח? לא מוצלח, אתה רואה, בוא תשים אותו עכשיו מול כוכבי, אתה יכול לראות את ההבדלים. לא צריך אפילו להסביר את מה שאני אומרת, אייזנקוט מול כוכבי. היה רמטכ"ל בינוני. אבל הסיפור פה זה ההחלטה, והיא החלטה למעשה של ועדת שרים, שזה בעיניי חרפה. ועדת שרים לא צריכה לקבל החלטה לגבי סחרים. אם יש עבירת צנזורה, צנזורה אוסרת, מתירה. אם אין עבירת צנזורה, מה קשר לוועדת שרים? אם הוא עשה, יתברר בדיעבד שהוא עשה עבירה ביודעין, תתביעו אותו. ללכת, ועדת שרים, איזה קומיסר שמאשר... שהמדינה לא תתערב בספרים. שום לא להתערב, לא בספרים, לא בערוצי טלוויזיה, לא ברדיו, לא באינטרנט. נו לאנשים לעשות. עברו עבירה, תעמידו אותם לדין. מה זה הדבר הזה? איפה אנחנו? מצייץ. אוקיי, בועז גולן צייץ, סעיף 59 לחוק סדר הדין הפלילי, קובע כי המשטרה הייתה אמורה לפתוח בחקירה נגד רביב דרוקר גם ללא תלונה. זה החוק. אם המשטרה לא פותחת בחקירה, אפשר לבחור שם של קצין, למשל קצין החקירות, ולהגיש נגדו תלונה במחש על התעלמות מהחוק. וכאן מדובר כמובן על סוג של, על התחקיר, או לא, בעצם לא התחקיר, על המשפט שרביב דרוקר עשה בחדשות 13, שלושה ימים לפני פתיחת המשפט של ראש הממשלה נתניהו. אגב, בסוף הוא הרשיע אותו. הוא אמר שהשופטים צריכים להיות כנראה מאוד רחמנים בשביל לא להרשיע אותו. זה אותו דרוקר שהיללתם לפני איזה כמה ימים? למה? כי כולם קראו לו ביביס לפני איזה שבועיים, אני כבר... בגלל זה הוא לא היה מודאג. בגלל זה הוא לא היה מודאג, הוא ידע מה הולך להיות בתחקיר. במהדורה אצל איבגי, שערכתי לפני כמה דקות, התראיין שלמה בן נזרי. והוא אמר שהשופטת כבר אז אמרה שהסוביוד ירצה, זה אות מתה בספר החוקים, אין שום דרך לאכוף את זה. לא, אבל הוא הביא שם עדים, והטענה היא שהוא השפיע על עדים, ונראה להם כל מיני חומרים, כלומר, ממש ערך שם איזה סוג של משפט. אז לגבי, אני לא חובב של המקום, ולא של רביב, ולא של העבודה שנעשתה בתוכנית. עזבו את סדר הדין הפלילי, עזבו סעיפים. זה לא, אני לא חושב שככה צריך להתמודד. להתמודד מול תקשורת זה להתמודד בדעת הציבור. כשאם הצופים לא יאמינו במוצר ששמו רשת 13 ויצביעו בשלט, אז זה מה שיגרום לבסוף הדבר. זה לא נכון, כי עדיין התקשורת משפיעה וזה שטיפת מוח. אתה לא יכול להשתיק אותו, מה אתה יכול לעשות? אבל תראו, החוק הזה, בועז פה קצת טועה, כי צריך לפרש חוק על פי רוח החוק. ורוח החוק זה שזה יהיה רק כלפי אנשי ימין, לא כלפי אנשי שמאל. טוב, מעולה, אני חושב שזה זמן טוב לצאת להפסקת פרסומות, בבקשה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אהלן, מה העניינים? תודה שחזרתם אלינו. ככה, הגר זר, אלמנתו של גלעד זר, זה השם מקום דמו, כותבת שלא מעניין אם הריסת הבית עושה אפקט, הרסו לנו את החיים שירסו לא את הבית ויגרשו אותו גם, עד היום לא הרסו לגמרי אף בית שלם אחד, אין הרתעה. וארז צודק שהיום מתרחקים מרכב צבאי כי החיילים מפחדים לירות ולהרוג. לא נעים לצבא להפריע לערבים בחג שלהם, מה זה הדבר הזה? הטרוריסטים הפריעו לנו את כל החגים לעולם ועד. אמר לך, מתרחקים. בום, 14 ביוני רוצים להחזיר אותנו לעבור. אבל אנחנו באנו להגיד, גבירותיי ורבותיי, אנחנו נקבע את העובדות בשטח.
טוב, רבותיי, תראו, המשק מתחיל לאט-אט לחזור לעצמו. כבר יש פקקי תנועה, כן? שזה כאילו יצר לי תחושה שאולי צריך גל שני כבר להגיע בשביל לשחרר את הכבישים קצת כמו שהיה בתקופה של הקורונה. אבל איך אתם מרגישים את המשק, אנשים, מה? בואו נתחיל עם הדרום הקשוח. אני מרגישה דווקא שזה ממש הולך לאט וקשה. אתה מסתובב בביג בבאר שבע, זה לא פתוח לגמרי ולא רואים הרבה תנועה, קניונים יחסית מאוד מאוד ריקים, באר שבע זה עיר הקניונים. אני מאוד לא אופטימית, אני חושבת שהמחשבה שאנחנו נצליח להגיע לאיזשהו תוצאות מהירות היא מחשבה שלא מוגנת. אגב, מה שאנחנו ראינו פה בסלק מקודם, זה כל הנושא של התרבות והאמנות, שאת יודעת, אנשים פה עוד איכשהו שורדים, הם בכלל, כאילו עד שיחזרו פה לעניינים, ייקח עוד זמן. כן, קודם כל, אף אחד לא טוען שזה הולך להיות קל. אגב, 19% כרגע מהמשק לא עובד, נכון להיום, זה היה 36% מהמשק שלא עבד בכלל. למה לא עובדים את 19%? כי הם לא חוזרים. למשל, תרבות וכאלה. דיברתי עכשיו בדרך לפה, לאולפן, עם מפיק תרבות מאוד גדול, שמעסיק מאוד עובדים בכל מיני פרויקטים של כנסים גדולים ואירועים גדולים והכל. הוא אומר לי, תשמע, מינואר אני עובד על אירועים של מרץ. ביטלו לי את האירועים במרץ, זאת אומרת, מינואר אני בלי הכנסה, עם הוצאות של 150,000 שקל בחודש. ינואר עד מאי, בלי הכנסה של אגורה אחת. עכשיו, הוא אומר שמדברים עם שר התרבות, מדברים עם משרד התרבות. עכשיו, הוא אומר, משרד התרבות חושבים שזה עניין של מתנסים, זה עניין של תיאטרון הבימה, וזה אומר, יש לנו פה מאות עובדים, אנחנו התרבות, אנחנו הדברים הגדולים, וזה לא עובד. מה אפשר לעשות? מה שאפשר לעשות, קודם כל, מעבר לעובדה של לנסות כמה שיותר מהר לחזור ולתת להם לפחות את הלוז, להעלות, תראי, רוצים לתת תמיכות, יש עכשיו 500 מיליון שקל לקרן תמיכות שאמיר פרץ הזה, למי תיתן, מה תיתן, המדינה לא ערוכה לזה, לתת ערבויות בנקאיות, הבנקים פרוסים על פני כל המדינה, יכולים לתת, לא נותנים, כי המדינה לא נותנת ערבות, לתת ערבויות בנקאיות, 85-90%, המדינה לא תיתן יותר ערבויות, אין, המדינה, יתנו לעסקים בסיכון גבוה, וזה, המדינה אומרת שזה עשו את זה. נתניהו, כשהוא הודיע על סיום הקורונה והקלות, הוא אמר, נתן קריטריונים מאוד ברורים, מה יקרה כדי שנעצור ונגיד רגע רגע, עשינו יותר מדי הקלות. אחד מהם למשל זה קצב ההכפלה. נכון. אתה יודע מה קצב ההכפלה עכשיו? נו. שלילי. זאת אומרת, אנחנו לפי הנתון עכשיו, אנחנו פחות ופחות, הקורונה נעלמת. אז מה אתה אומר, לפתוח הכל? אני לא יודע אם לפתוח את הכל, אבל זה נראה... למה לא לפתוח הכל? למה? זה נראה שיותר מדי נדבקים לתאריכים. למשל, החלטתם תחבורה ציבורית שצריך... למה את הברים ב-27? למה אני לא יכול לפתוח את הבר הערב? למה אני צריך לחכות ל-27? והופעות. אין מה לעשות, כשהמחלקות, צריך להגיד את זה בצורה בוטה, כשמחלקות קורונה ריקות, כשמחולות הנשמה מיותמות, הלוואי שימשך ככה, אז זה הזמן לקחת יותר סיכון כדי להצמיח את המשק, וזה הזמן שלנו כאזרחים לקנות תוצרת ישראלית ולהצמיח את הקניונים. כן, לחכות רגע עם הזמנה מיסים ולחכות רגע. תזכור, צביקה, שאין לאנשים כסף, אתם חייבים להבין את זה, ובגלל זה, וזו אחת הבעיות, אנשים גם בלחץ, אני מאוד רואה את זה, מה שפעם אנשים היו משחררים יותר, לחץ גדול מאוד, אנשים חטפו פה בומבה גדולה של, שהיא גם, היא פסיכולוגית, המחשבה שביום אחד, החיים שלך הולכים לעצור. אני אגב, הבוקר הייתי במקרה בסינמה סיטי, אתה רואה את המסעדות, את הבתי קפה, סגורים. יש אנשים שעוד לא נפתח להם הקורונה, אני צריך לזכור את זה. תשמע, אנחנו מדברים על 8% אבטלה. בסוף שנה הזאת, אבטלה, לא חלק. סוף השנה הזאת. מובטלים ממש, 8% 5.5% צפי מובטלים לסוף שנה הבאה. זה לעומת 3.5% שהיינו לפני המשבר. יש פה... אני מדבר על משרד החינוך, נתתם לה חולצה. אבל החולצה הייתה קצת גדולה. אתם יודעים שגם כשחולצה גדולה, צוחקים ילדים על זה שחולצה גדולה. זה מספיק גם סיבה בשביל שיצחקו על הילדה, שהיא לבושה בחולצה גדולה. אני חושב שאחד הלקחים מהסיפור הזה, שאנחנו כוועדה צריכים להעביר למשרד החינוך, זה שלא נוגעים בתלבושת של ילדים. אני היום מתפרסם היום, בדיוק אני מסתכל פה, פרקליטי המורה שדרשה מילדה להסיר סמלה, יש עדות של לבשה מכנסיים לפני שצולמה, ואחת המורות טוענת, והיא עברה פוליגרף על זה, כן? היא עברה פוליגרף, אחת המורות מהבית ספר, ראה שהאימא הורידה לילדה את המכנסיים לפני שהיא השאירה אותה עם תחתונים, בשביל כנראה לעשות את כל הסקנדל הזה. ואני חשבתי, איך יכול להיות שהתקשורת כל כך מטומטמת בשביל לעשות כזה סיפור? אגב, אני אמרתי את זה מהרגע הראשון, גם בשידור אמרתי לבן כספית שאני לא מאמין לסיפור. ישר אמרתי לו, משהו פה לא נראה לי.
איך יכול להיות שהתקשורת כל כך מטומטמת להאמין שמורה עושה סנקציות לילדה ומשאירה אותה בתחתונים בגלל שלא היו לה שרבולים? ואז הבנתי במחשבה שנייה את כל העניין. זה שנאת היהדות. זה נורא פשוט, כי חשבו שזה בית ספר דתי, ועל השרבולים, והנה היהודים עוד פעם עושים את זה, ובגלל זה מאשימים את היהודים, זה נורא פשוט, זה כל הסיפור. ואני לא אתפלא עם ישראל ביתנו מאחורי זה. הסיפור גם רשעות, מכיוון שכבר תוך שעתיים מהאירוע, קצת לחפש בטוויטר וקצת לראות בפייסבוק, אתה כבר רואה את כל התיאורים שעכשיו אתה מדבר עליהם, באותו יום, שעתיים אחרי, כבר דיברו ממשפחתה של המורה, ואמרו, היא לא ראתה בשום שלב, היא נתנה לה, היה לה מכנסיים. כל זה היה כבר מיד, אם התקשורת יכלה לאמץ את זה, התקשורת בחרה ביודעין לספר סיפור וליצור פה איזשהו משהו שיגרום נזק אדיר למורה. כי אנחנו פבלוגים. ומשרד החינוך... התנהל פה בצורה שערורייתית. למה? אבל התחקיר מגן על המורה בסופו של דבר לדעתי. התחקיר מגן על המורה לאט מדי. כי עוד פעם יש פה איזה פה עוד פעם מאשימים. משרד החינוך אולי לא מספיק חזק מול ההורים, מול ההפקרות הזאת, שמפקירים את המורים האלה, שצריכים להתמודד עם הכיתות האלה, ועם התלמידים והתלמידות האלה, ושכל אחד עושה פה איך שהוא רוצה לבוא לבית ספר, איך שהוא רוצה, עם הכניס מכנסונים וגופיות, ואין מעמד למורה כמו שצריך להיות. ולא נותנים לו גיבוי. אני חושבת גם ששנייה נרים את הדיון לכל מה שהיה סביבו, בעצם יש פה משהו מאוד פשוט, כמו שיש, זה לא קשור לדת בכלל. יש בתי ספר, ובבתי ספר יש תלבושת אחידה. וילד שמגיע לבית ספר שיש בו תלבושת אחידה, צריך ללבוש את התלבושת האחידה. זה מאוד פשוט. זה לא קשור למכנסונים, וזה לא קשור לאורך שלהם, וזה לא קשור לרוחב שלהם. לא, אבל אני טוען שיש פה אג'נדה. זה לא שעשו את הסיפור הזה עם הילדה בת שבע, זה סתם אוטו קיבלו, פוצצו, וכל הקרן נויבך ראיינה את האמא, וכבר מצייצת. איזה אסון, ואיזה מדינה, ואיזה נורא, ואיזה מערכת חינוך. זאת אג'נדה נגד היהדות. בוא תגיד לי באנגליה, שילדה אנגליה חביבה ומנומסת, תגיע לבית ספר, בלי החצאית של התלבושת האחידה והחולצה, יזרקו אותה הביתה. זה מאוד פשוט. זה לא כל דבר צריך להיות מאבק פמיניסטי ומאבק דתי. והמורים והמורות מרגישים מופקרים. כי משרד החינוך, את אותה מורה, שלחו אותה מולה, לכי תנהלי כיתה עם מסכה. והיא צריכה עורכי דין עכשיו. לכי תנהלי כיתה עם מסכה, ותפרידי בין הילדים, העמידו אותה במצב בלתי אפשרי, והיא צריכה לזכור עורך דין לחשבונה ולהתמודד עם האשמות על אונס והאשמות על תקיפה מינית. זה השיח שהיה ברשתות החברתיות. אני, כמו בבית משפט, אני כותב למטה, אני מסכים. אוקיי, מתן? לא, פשוט דיון מצוין, ואשרי ערוץ 20 שיש לו תאומץ לדבר על זה בצורה הזאת. ממי אנחנו מפחדים? ממי אנחנו מפחדים? תן לי בבקשה עוד אייטם, תן. מצייץ. מצייץ, עוטף תחנה מרכזית צייץ לענן הספק של המשטרה בדרום תל אביב בשבת האחרונה, 11 חמרות נסגרו, פלוס צו סגירה למשך 30 יום, 11 בעלי חמרות נעצרו, פלוס הרחקה מהאזור, נרשמו 20 דוחות אכיפה, שר אוחנה, אתה תותח, אנחנו לא זוכרים דבר כזה, חשוב מאוד להפוך את זה לשגרה ולא להסתפק במבצע חד פעמי, רק כך זה יהיה אפקטיבי. תשמעו, אם זה באמת אוחנה ויש פה שינוי מדיניות, אז הוא בא להפוך את השולחן. הוא בא לעבוד. כמו שהוא נכנס למשרד המשפטים, ואנשים היו בהלם, חשבו לפני כן הילד שקד שברה סי גינס, ופתאום בא אמיר אוחנה, ואני מקווה שכל נבחרי הציבור יפנימו שזה מה שאנחנו אוהבים. אנחנו אוהבים נבחרי ציבור שעובדים, עובדים 24 שעות, ואני מקווה שהוא ימשיך ככה. מדהים. צריך להבין, החמרות האלה שנסגרו, זה אסון שאין כדוגמתו. אתה יודע כמה בתי כנסת נסגרו בגלל שנפתחו חמרות בצמוד אליהם, וריח ועשן של... אגב, לדעתי היה גם מקרה שהייתה חמרה בתוך בית כנסת. רגע, לא, זה בדיוק מה שבאתי. ראיתי בית כנסת אחד שנסגר כי נפתחו חמרות לידו, איכשהו נסגר, פתחו, יש שם עדיין את הדלתות עם המגן דוד ובפנים מהסמים ושוטים והכל. אבל אתם יודעים שזה טיפול בסימפטום, כן? וזה לא באמת טיפול במחלה, ואני אומרת את זה... כי המחלה זה בגץ. לא, רגע, סליחה, שנייה. שלא יבינו. רגע, אבל שלא יבינו לא נכון. אני חושבת שזה באמת לא יהודי ולא אנושי. האופן שבו אנחנו מתנהגים לאנשים שחיים שם, הם חיים במדינת ישראל, וצריך פעם אחת... מי, מדברת על שבי שכונות? לא, שפי, לא, היא מדברת על שפי פז ועל... הם לא תיתנו לי לדבר. שפי פז? סליחה, חברה שלכם רוצה לדבר. אני מדברת על מה שאתם קוראים המסתננים. האנשים האלה חיים בקרבנו. אגב, את יודעת שעכשיו הם נכנסים מלבנון? את יודעת שהם נכנסים עכשיו מלבנון?
קודם כל צריך לסגור את הגבולות. אבל אנחנו תקועים עכשיו עם האוכלוסייה הזאת, וזו אוכלוסייה... צריך, אני מסכים עם דינה. שיש בה הרבה פשע. קרית ושמיכה במטוס בדרך החוצה. אבל לא עושים את זה. אי אפשר. אבל לא עושים את זה. אז אולי פעם אחת... טוב, טוב, רבותיי. תרשו לי בבקשה. הם שודדים את הארץ. הם שודדים. אבל עובדתית הממשלה שלך, ממשלת הימין, לאורך כל השנים האחרונות, לא באה ועשתה שום דבר כדי לטפל. תשעה פעמים ניסו להביא... מה שקורה שם זה הזנחה פושעת, שבסופו של דבר כולם משלמים עליה את המחיר. זה הזנחה קשה. נבחרי הציבור שלי... מתן, לא נכון. תודה לכם, חברים. תודה. אני לא אבטר. תודה. לא. determined to pull out from Lebanon until the beginning of July this year. We are determined to do it in congruence with UN Security Council Resolution 425 in order to enable the UN to take part in helping the Lebanese government regaining its sovereignty over the southern part of Lebanon. איזה אנגלית. אוקיי, okay, כן. אז בואו נעשה סיכום קצר של האירוע. בסוף היו נהרגים שם המון חיילים, נחסכו הרבה חיים. מצד שני, זה כנראה הוביל לאינטיפאדה השנייה, הבריחה משם. צדל עד היום סובלים מהסיפור הזה. וחיזבאללה התעצם מאוד ונהיה ממש צבא שמאיים עם... מעל 100,000 טילים כנראה על מדינת ישראל, שהמחיר הזה, אנחנו כבר שילמנו אותו במלחמת לבנון השנייה בהתקפה רצינית על העורף. כנראה שבמלחמה הבאה זה הולך להיות קטסטרופה. נכון, אגב, יש אומרים שיש על החיזבאללה יותר טילים מכל כוחות נאטו. כאילו, חיזבאללה זה צבא מטורף. עכשיו, זה יפה גם מה שאמרת, כי זה באמת הדבר הנכון. ממעוף הרדאר, אפילו לא ממעוף הציפור, בסוף, איך שהוא הוציא את צהל מלבנון ואיך שהוא בגד בצדל, זה באמת השפיע אחרי זה על האינטיפאדה השנייה. אז אתה יכול להגיד, חיילי צהל לא נהרגו בלבנון, אבל נהרגו אזרחי ישראל בכל מדינת ישראל אחר כך. וזה מאוקטובר 2000, ראינו מה קרה. אז למעשה, זה סיפור קצר... אז מה אתה רוצה להגיד? שאני לא זוכר טובה לאהוד ברק על שום דבר. אבל הרבה חיילים ניצלו. זה אין מה לעשות. ואזרחים שילמו על חיים פנים. היינו צריכים להישאר שם. היו צריכים לצאת מלבנון, אבל... אתה אומר את הבעל 1,000 אזרחים הרוגים, או אזרחים וחיילים הרוגים באינטיפאדה השנייה, צריך להכניס את המניין של החשבון. של איך שהוא ניהל את הסוגיה הזאת. הוא היה ראש ממשלה הכי גרוע בתולדות מדינת ישראל. לא, ברור... הכי קצר, אגב. ברור שבשכונה שלנו מעריכים כוח. זה ברור מאוד. ברור שזה הביא לאינטיפאדה השנייה, גם זה ברור מאוד. ולא רק זה, כשמתן מדבר על מאות טילים, אז תדברו עם כל מדעני הטילים שלנו במדינת ישראל, והם יגידו לכם שאפשר להגן מטיל בודד, אבל ממתח של עשרות טילים למקום מסוים אי אפשר להגן. זה עדיף לא לדבר על זה. יש מאזן אימה בינינו לבין חיזבאללה, וצריך לדבר על זה. מאזן האימה הזה זה בתי הזיקוק בחיפה. זה פצצת האטום של חיזבאללה. אני לא הייתי מדברת על זה. אין לנו דרך להגן. לא, הם יודעים את זה, כולם יודעים את זה. אין לי מושג, אין לי מושג. כל הנושא הזה של היציאה מלבנון גרם לאותו מאזן אימה. גרם לאינטיפאדה השנייה, ולא רק היציאה מלבנון, אלא איך יצאנו מלבנון. אוקיי, בואו נראה שנייה מה הוציא את היום, היום או אתמול, אהוד ברק. לפני בדיוק 20 שנה הערב החלה היציאה צהל מלבנון, ועד הבוקר הושלמה ללא הרוג או פצוע אחד. כך נסתיימה טרגדיה של 18 שנה בהחלטה אחת. לא קלה, היו אינסוף התנגדויות, אבל זה פעל. הלב היום עם המשפחות השכולות ועם עשרות אלפי הלוחמים שנסעו באומץ בעול, ורבים מהם נוסעים איתם שריטה משם עד היום. אני חושבת ששמעתי שמה שאמירם לוין הציע לעשות באותה סיטואציה זה להפגיז חבל על הזמן לפני שיוצאים, לתת מכת אש מאוד מאוד חזקה ובחסות המכה הזאת באמת לצאת. אני חושבת שזו הייתה טעות, אני חושבת שהיציאה החפוזה הזאת, אני מסכימה עם זה שהיא הייתה טעות, אבל לבוא ולהאשים את כל מה שקרה אחר כך ביציאה החפוזה הזאת, חברים, תשימו לב, מי שמבין קצת את הגיאו-אסטרטגיה של האזור שלנו, קצת, ואני אומרת את זה בצניעות, יודע שהתהליכים האלה של האיראניזציה הם תהליכים קצת יותר גדולים. סליחה שאני אומרת את זה, זה הדברים שהם תחום הדיסציפלינה. את יודעת שבתחילת האינטיפאדה, באזון ובקלקיליה המתנחלים היו חוטפים כל פעם אבנים, שוב, כשהם היו נוסעים עם הצבא, עד שהם החליטו להתחיל לשים דגלים על המכוניות, דגלי ארץ ישראל גדולים, והפסיקו לזרוק עליהם אבנים. למה?
כי הם הראו כוח, כי הם הראו שאנחנו לא מפחדים, אני... כי הם הראו שאנחנו פה. כשאנחנו כמו עכברים ברוכים, אז אנחנו מושכים אש ואנחנו מושכים אלימות. מסכים על זה. הסיפור עוד לא נגמר, אז לבחון את זה עכשיו, זה כמו לשבוע אחרי התנתקות, להגיד ההתנתקות הייתה טובה. אנחנו עוד לא סיימנו, ויש כנראה מערכה מצפון לפנינו שתהיה, נקווה שתימנע. אבל מעבר לזה, אפשר להגיד באותה מידה. נצא מירושלים, אז לא יהיו פיגועים בירושלים. זה לא חוכמה. אבל זה לא חוכמה. אתה לא יכול להשוות את זה. קיצור, פעם באה שכובשים את לבנון להתחיל ליישב אותה. בסדר, אוקיי, רבותיי, תודה, נצא להחזקת פרסומות. נחזור... Defying houses of worship as essential places that provide essential services. Some governors have deemed liquor stores and abortion clinics as essential, but have left out other houses of worship. It's not right. So I'm correcting this injustice and calling houses of worship essential. I call upon governors to places of worship to open right now. חשבתי שיוצאים לפרסומות, פתאום הפתיעו אותי עם טראמפ, אבל תמיד הייתי לי שמח לשמוע את טראמפ. עכשיו הוא מדבר על קהילו, על בתי כנסת, בתי כנסיות ובתי תפילה, וכנסיות ומסגדים ומקדשים, וכל מי שרוצה שיתפללו, אבל זה יפה. מעריכים את זה שאנשים יש להם אמונה, וזה חלק מהחיים, וזה חלק מתפיסת העולם, וזה חלק מהעוצמה של המדינה ושל אמריקה שלא מפחדת להגיד, אנחנו סומכים על הקדוש ברוך הוא. In God we trust. אני רוצה לפרגן לארגון שבאמת קידם את זה, Turning Point USA, ארגון מקביל, אם תרצו, בארצות הברית, שהוא זה שקידם את הקמפיין הזה, שקרא לדונלד טראמפ לפתוח, כי הם יראו לפתוח פאבים ומועדונים, ולא בתי כנסיות. והכל הזה חסר אצלנו. הכל הזה חסר אצלנו. האמת שאנחנו ניצלנו מחילול השם גדול, שהם היו פותחים לפנינו בתי הכנסת. מזל שנזכרו מאוחר, אבל פתחו בתי הכנסת. ועשו את זה, אפשר לפתוח בהגבלה, אפשר להיות הגיוניים. אגב, גם אחרי שטראמפ פתח, הבתי הכנסיות לא הלכו ופתחו חופשי, למרות שמותר להם. הם כן עושים את זה בצורה, למשל, ב-770, מרכז חב"ד העולמי, אז יש הגרלה מ-10 אנשים שחטפו אותה. טוב, היהודים בניו יורק חטפו מכה קשה. טוב מאוד, האמירה שבתי הכנסיות סגורים היא אמירה קשה. היא אמירה קשה בארצות הברית, ובטח ובטח בישראל. וטוב מאוד שפתחו בארץ. צריך כמובן להיזהר ולהישמר. אני שמחה, זאת אומרת, מה שתענוג בשבילי לראות זה שהוא לא אפולוגטי, הוא לא מתנצל. תמיד בישראל, כשאנחנו מדברים על יהדות, על הדת, תמיד זה בא מהנקודה המתנצלת. אין שם את השנאה דת לדעתי כמו שיש פה. זה האוטו-אנטישמיות הזאת שיש לנו, והיא לא קשורה בכלל, לא לשמאל ולא ימין, היא קשורה לתהליכים. אגב, אני רק מבקש שיראו לנו את השאר של ניו יורק טיימס השבוע, שהראה את רשימת הנספים. אלף מתוך 100,000. חלקם יהודים, יש אחד שניצול שואה שנפטר. כן, אז תמשיכי, סליחה, קטעתי אותך. ולראות את נשיא ארצות הברית עומד בלי שום התנצלות, ובאמת תמיד התחושה הזאת שאתה רואה שם את הדבר הגדול הזה, in God we trust, בלי להתבלבל, בפרצוף. אני לא מצליחה להבין, זה אצלנו, זה כל כך, השנאה כל כך מושרשת, והיא מוטעת. אגב, אני רוצה להגיד שהציבור הדתי-לאומי, גם החרדי, אבל אני רואה את הדתי-לאומי כל הזמן, מתנהג בצורה מופתית. אצלנו בבניין משרדים, כולם יכולים להיכנס לבית כנסת. רוב המניין עדיין מתפלל בחוץ, בין שני הבניינים, וחלק קטן מתפלל בתוך בית הכנסת. שומרים על הכללים בלי שום השגחה, בלי שום בעיה. פשוט מתנהלים בצורה יפה ומופתית, באמת. בוא נעמה, מלא דוסים פה היום באולפן. אין, מה נעשה? ממש, חוץ מ... נציגנו פה, אם תרצו. אוקיי, רבותיי, תודה לכם על הדברים הקשים, אנחנו נצא להפסקת פרסומות. שלום, אנחנו הפטריוטים מ9-10, תודה שחזרתם לנו. מה, לא דיברנו היום על מזרחים אשכנזים? חמור מאוד, היו דברים קשים היום. הרשת בערה, קריקטורה של שואסמו. עמוס בידרמן. בידרמן בארץ, קריקטורה מגעילה מכמה בחינות. דבר ראשון, מראה את... אבל לא רואים אותה, אי אפשר עכשיו לדבר על קריקטורה שלא רואים. בסדר, טוב, לוחצים עליי באוזניה, נדבר על זה פעם אחרת, דינה, אל תדאגי, אני איתכם. טוב, יאללה. אני איתכם, אני איתך כל הדרך. אתה איתנו, נו, קדימה. יאללה, תקתק. מהפכה. גם אתם מרגישים שמדינת ישראל מנוהלת על ידי ממשלת על, ממש כמו באיראן,
מחר בשבע בערב אנחנו הולכים לצעוד מרחבת הבימה לבית העצמאות, להיכן שהכריזו על הקמת מדינת ישראל כמדינה יהודית בעלת משטר דמוקרטי. אנחנו נצעד עם דגלים, אנחנו נצעד ונקרא לבגץ לעצור. אנחנו רוצים מדינה יהודית ודמוקרטית. שבע בערב. טוב, ביום חמישי ערב חג השבועות וביום שישי חג מתן תורה, זה הזמן שלנו לצאת מהבתים, מותר, צאו ותחפשו את קריאת עשרת הדיברות אצלכם. תבואו אנשים, נשים, ילדים, גם כשהילד שלי היה בן שבועיים, לקחתי אותו לשמוע את עשרת הדיברות, כי ככה זה אגב במתן תורה, כולם השתתפו, וזו ההזדמנות שלנו להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על הנסים של הקורונה, ולבוא לשמוע, לקבל את התורה, לקבל את עשרת הדיברות מחדש, גם השנה, בכל שכונה. טוב, אני רוצה לנצל את הבמה, לפנות לשר האוצר ישראל כץ, שבטח רואה את הפטריוטים. אין כזה דבר כלכלת אחדות. בוא. אין כזה דבר כלכלה שמדברת אל כל חלקי הממשלה. יש לך מצד אחד את אמיר פרץ, שרוצה להטיל מכסים, שרוצה לסגור את היבוא. זה יגדיל את יוקר המחיה, אבל רק שהוא יגן על הוועדים הגדולים. ויש לך כלכלה חופשית שאתה רגיל, שאתה מכיר, עשיית עסקים בקלות, הזרמת כסף למשק והעברה שלו. תחליט. טוב, אני מתכוונת לפרגן הערב בגדול, למרות כל המצקצקים, לשר העבודה והרווחה נכנס איציק שמולי התותח, שבתוך יומיים שלושה מהרגע שהוא נכנס לתפקיד הצליח לסגור את המיזם לביטחון תזונתי, לפתוח אותו, לא לסגור אותו, עד סוף 2020, ולדאוג ל-500 שקלים ל-11,000 משפחות בכל חודש, ולפתור את הבעיה של הקצבאות הכפולות של מזונות וקצבאות אבטלה של נשים מהמוחלשות ביותר בישראל. אז כל הכבוד לאיציק שמולי, סחתן ותמשיך ככה, אם ככה נראה את ההתחלה, אנחנו במצב טוב. רבותיי, אנחנו כאן סיימנו, תודה שהייתם איתנו, תודה למתן פלג, תודה לארץ צדוק, תודה לצבי טסלר, ותודה לדינה דיין המכונה דינוש, ותודה גם לכם שם בבית שהייתם איתנו. אנחנו נהיה פה גם מחר בשעה 9, אתם בהחלט מוזמנים אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, שיהיה לכם המשך ערב טוב, ביי, להתראות.